פרשת כי תבוא. והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, וירשת וישבת בה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ושמת בתנה, והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם, ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, ואמרת אליו, הגדתי היום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו, ולקח הכהן התנה מידך והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך, וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויעננו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וייר את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו, ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים, ויביאנו אל המקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש, ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי אדוני, והנחתו לפני אדוני אלוהיך, והשתחווית לפני אדוני אלוהיך, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך, כי תחלק לחסר את כל מעשר תבואתך בשנה השלישית שנת המעשר, ונתת ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה, ואכלו בשעריך וסבעו, ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ביערתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי ולגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותך אשר ציוויתני, לא עברתי ממצוותך ולא שכחתי, לא אכלתי באוני ממנו ולא ביערתי ממנו בתמה, ולא נתתי ממנו למת, שמעתי בקול אדוני אלוהי, עשיתי ככל אשר ציוויתני, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו ארץ זבת חלב ודבש. מפטיר,
ותבואו אל המקום הזה, ויצא סיחון מלך חשבון, ועוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה, ונקם וניקח את ארצם, וניתנה לנחלה לרעובני ולגדי ולחצי שבט המנשי, ושמרתם את דברי הברית הזאת, ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשו.